עדי, איזה ספק יש לך לטלוויזיה? לי יש יס, אבל אני גם עושה מנוי לנטפליקס. ואיזה אינטרנט יש לכם בבית? של בזק, אבל פנו אליי מפרטנר להחליף. אז בואי סוף סוף נבין מהי עסקת בזק יס שנמצאת במרכז כתב האישום. קדימה, אבל גם שהצופים יבינו. נעשה קצת סדר ונסביר על החברות השונות בשוק התקשורת ומה הקשרים ביניהן. נתחיל מבזק. בזק היא חברה ענקית, המחזיקה לא מעט חברות בנות, בזק בינלאומי, פלאפון, וואלה ועוד. היא חברה ציבורית הנסחרת בבורסה, והציבור הוא זה שמחזיק בה את רוב המניות. יורוקום, החברה של שאול אלוביץ' ומשפחתו, הייתה בעלת השליטה בחברת בזק עם קצת פחות מ-30% מהמניות. בשנת 1998 הוקמה יס כדי להתחרות בחברת אות. על ידי בזק, בשיתוף מספר משקיעים, וביניהם גם חברת יורוקום של שאול אלוביץ'. משנת 2010, יורוקום החזיקה כבר יותר מ-50% מחברת יס, ובזק החזיקה בכל השאר. שאול אלוביץ', שהיה בעלים גם של בזק וגם של יס, רצה לאחד אותן. זה היה אמור להיות מהלך חכם וחסכוני. ומאחר שבזק חברה בורסאית, הוא היה חייב לעשות את זה לפי הספר. לקבל אישור של הדירקטוריון, של בעלי המניות, וכמובן של הממונה על ההגבלים העסקיים. במרץ 2014, אלוביץ' קיבל את האישור של הממונה על ההגבלים העסקיים. 3 חודשים לאחר מכן הוא פנה למשרד התקשורת והגיש בקשה רשמית לקבל אישור לעסקה. למעשה, חברת יס היא זו שביקשה שכל המניות של יורוקום ביס ימכרו לבזק, וכך בזק תחזיק את כל הבעלות ביס. זה אמור להיות תהליך די פורמלי. יש דוגמאות לבקשות דומות מהוט, למשל, שנענו תוך שבועות או חודשים בודדים. אבל כאן הבקשה נתקעה שנה שלמה. בתקופה זו, שר התקשורת היה גלעד ארדן, והמנכ״ל שלו היה אבי ברגר, אשר בעברו שימש כסמנכ״ל בפרטנר במשך 4.5 שנים. שים לב שפרטנר הייתה מתחרה של קבוצת בזק, מתחרה של פלאפון בסלולר ושל בזק בינלאומי בשיחות לחול. בדיוק. ופרטנר רצתה גם להתחרות ב-YES בטלוויזיה, מה שהם עושים ממש היום, עם פרטנר TV. בדיון בבית המשפט הוכח שאבי ברגר, מי שהיה מנכ״ל משרד התקשורת, הוא זה שעיכב את הטיפול בבקשה של YES, ואפילו לא טרח לענות לה, בניגוד לחוק, והתעלם מפניות חוזרות ונשנות של בזק ו-YES. פעם הוא אמר להם שהיה עומס, פעם הוא אמר שהוא הסתכל בראייה רחבה, ופעם הוא אמר שהוא כרך את זה בשוק הסיטונאי. לא להיבהל, על זה עוד נעשה סרטון בהמשך. בסוף 2014, חצי שנה אחרי שהוגשה הבקשה של יס, נתניהו קידם את שר התקשורת גלעד ארדן למשרד הפנים. הוא מינה את עצמו לשר התקשורת, אבל השאיר את ברגר כמנכ״ל עוד כחצי שנה. ברגר המשיך לעכב את העסקה, ויס ובזק כבר טיפסו על הקירות. ולאחר פניות חוזרות ונשנות ללא שום תשובה, הם אפילו פנו לבגץ. תשיבת עדי, זה לא נראה כאילו נתניהו כל כך התאמץ לעזור לחבר שלו, לאלוביץ'. נכון. במרץ 2015, 9 חודשים לאחר המועד שבו יס הגישה את הבקשה, חתם נתניהו על פנייה למועצת הכבלים והלוויין שתבדוק את העסקה שבזק ויס ביקשו. וחשוב לציין שזה עדיין לא היה אישור העסקה, אלא בסך הכל פנייה לגוף שאמור לבדוק את העסקה. נתניהו אמנם חתם. אבל הוא חתם על מסמך שניסחה היועצת המשפטית של משרד התקשורת, בברכת הגורמים המקצועיים, באישורו וחתימתו של אבי ברגר. מועצת הכבלים והלוויין הייתה מאוד זריזה, ואישרה את העסקה תוך 90 יום. ביוני 2015, שנה שלמה אחרי הגשת הבקשה, אישר משרד התקשורת את העסקה, שהיא בכלל בין שתי חברות פרטיות, בשוק מאוד תחרותי. צריך להדגיש שמדובר בכסף שעבר מבזק ליורוקום. למדינה זה לא עלה כלום, אלא להפך. היא הרוויחה כסף רב ממיסים על המחירה. אבל כשהמשימה היא לבצע הפיכה שלטונית, גם עסקה כשרה לחלוטין, שעברה את כל האישורים בכל הדרגים, הופכת לסעיף בתיק שוחד נגד ראש הממשלה.